מנכד דש. מה זה דש? החוטים יש עליהם קליפה דקה. לפני שטוחנים את החוטים לעשות קמח, שלא יתערבב בקליפה הזאת, דשים אותה לפני כן. יש עושים את זה ברגלי הבקר, שור או פרה, דרכים על זה, אז זה משתפשף ויוצא הקליפה הזאת. אז מעורב, הקליפה עם החטים. אחר כך עושים מלאכת זורה. מה זה זורה? זה כמו בועס. הנה זורה את הזורים הלילה. מה היו? הוא לוקח מה? כמו רחת. שאנחנו עושים לו תנור. מלא את החטים. זורק אותם, מעיף אותם. הקליפות שהן דקות עפים ברוח. והחטה שהיא כבדה, יורדת. יש דש, אחרי זה זורה. התורה אמרה, לא תעשום שור בדישו. מה זה בדישו? הוא דש. והוא פוחד. נתן לו החטים, יאכל את זה. הוא רעב. השור הזה יאכל את החטים. לא משלם לו. שנתן לו תבן. למה יתן לחטים? אז אחרי מה עושה? סוגר לו את הפה. עושה לו מחסום בפה שלו. זה אסור. זה סעב על החיים. זכר שלא לאכול. תן לו לאכול. אתה לא רוצה שיוכל? קודם כל נכניס אותו, תשמיע אותו. תן לו מה אתה רוצה? תן לו. שיתמלא הבטן שלו. אז כבר מישהו שביע, לא תאהב לאכול. אבל לא צריך, תעשב לו את הפה שלו. לא תעשו שור מדישו, זה דישו. דש על התבואה, והקליפה הדקה שעופפת את החטא, יורד זמנה. זה דש. לנו לא כל כך זה מזויס לנו, אבל יש מלאכות הדומות לדש. והיה משום דש. איך למשל? למשל, אדם שטוחט ענבים, לעשות מיץ של ענבים. אחרי שאתה שוחט אותם, התוך שלהם יוצא בחוץ. ונשאר קליפות, זג, זה שחופף את הענבים. זה כמו דש. דומה לדמכת דש. זה מי שעושה דבר כזה בשבת חייב. משוחט ענבים בשבת, הענבים עמדים לסחיטה, עמדים ליין, כדרכה בכך, כדרכה בכך, אם שוחט אותה בשבת, חיה משום דש. אותו דבר, זיתים, שוחט אותה מוציא את השמן שלהם, ונשאר אחר כך את הפסולת שלהם, גפת נקרא שמו. זה לא כתם אחר כך. זה כמו בדיוק שאתה דש את התבואה, אתה בסולת זורק ואוכל את העטה. גם זה ככה אותו דבר. זה תולדה של מלאכת דש. לכן בשבת משוחט ענבים או שוחט זיתים חייב מן התורה. זה אסור מן התורה. בזמן הגמרא היו נהגים במקומות שהיה מצוי הרבה תותים והרבה רמונים, היו שוחטים אותם. היה נמסחר למקבל, יש כל חוזות. אסרו חכמים מרבן, גם תותים ורבונים, כמה שעתידים לשחוט אותם. אף פי שזה לא דומה לזיתים וענבים, שם עומדים ליין, עומד לשמן. אבל כאן לא עובד דווקא בשביל מיץ, הרבה אוכלים אותם כמו שהם. אסרו מדרבנן. תותים ורמונים מדרבנן. זיתים וענבים מן התורה. ויש שאר פירות. חבושים. מי שוחט חבושים? פרשים כתוב בגמרא, זה חבושים. מי שוחט? אף אחד לא שוחט. אם הוא התחשק לו לשחוט. יש לו ידיים חזקות וזה לשחות. מותר.
כמו מפריד אוכל מאוכל. לא נקרא שבו משקה. הנה הלב תורת המשקה. כבר שלא עומד לסחיתה. לפני מחלוקת באחרונים, זה עניין סחיתת לימון. יש לו לימון, צריך לסחות. אם סחות את יעל אוכל, אין בעיה. כולם יודעים שזה מותר. אפילו ענבים, אם סחת אותם על אוכל, פרוסת לחם, וסוחת, והכל נבלע בתוך הלחם. זה כשמשקיע בא לאוכל, אוכל דמה. זה אוכל. זה כמו שמפריד אוכל מאוכל מאוכל. זה מותר. אפילו ענבים. כל שקטותים, רמונים. אם שם שם על אוכל זה מותר. אבל בעיה הלימון. הלימון. הלימון לא סוחת על אוכל. סוחת, שם כפית סוכר, שעשת לימונד. כפית סוכר, סוחת על הכפית, ויהיה לו שכבה ש... זה לא נבלע כולו בזוכר סוכר. נשאר סף מהמיס של הלימון. זה לא נקרא שמו משקיע בא לאוכל. משקיע בא לאוכל, שנבלע כולו בתוך האוכל. אבל זה כפית סוכר, מה תהיה? אחר כך אתה שוחט לימון, צף עליו. זה לא יועיל. מרן אומר, מותר לשחוט לימון בשבת. אם זה שוחט על סלט, אין בעיה. זה משקיע בלה, אוכל הכי אוכל דמי. אבל השוחט על השוחט, הוא רוצה לשתות לימונד. אז שוחט את זה בקוס ריק. האם זה מותר או לא? מרן כותב שזה מותר. למה מותר? אומר, כל סחיטת פירות שעשו אותם חכמים, שהמשקה נשתה כמו שהוא. אתה מסחיט ענבים. עושה מיץ, שותה אותו כמו שהוא. לא צריך לערב בו דברים אחרים. לימון, המיץ שלו אף אחד שותה כך. צריך לערב בו, או מים וסוכר, או זה, שעשה לימונד. אבל מי ראית באדם, משחט לימון, ימלא כוס לימון, וישתה ככה לימון, זה באת לדעתו, זה משובש, לא נורמלי, שמי שותה דבר כזה. כי זה לא דומה לסחיטה. כל סחיטה שאסרו, לפעל ששותה את המשקה כמו שהוא. אבל הדבר שלא שותה כמו שהוא, אין בזה איסור. זה מרן כתב בבית יוסף. גם הרדב"ז. רבי דוד וזמרה כתב כמו מרן. כלומר, שלוש שתים כמות שהם, מותר. חלקו על זה, הגאון יאמץ. יש לו ספר מרוק סיעה. הוא מחמיר יותר מדי בזה. גם חיי אדם. יש עוד אשכנזים שחולקים. אנחנו באנו לראות מרן. מותר בהחלט. תכף תעלה. אני אביאו לי לימון, אני אשחט בעצמי. אין בזה שום חשש. קבענו הוראות מרן. מרן אומר דברים של טעם. רוצים לחדוק, יחרקו. אבל בכל זאת, יש שיחמירו, אם עושה לעשות לימונד מיום שבת, יעשה קודם, ישים את הסוכר. ישים כמה כפיות סוכר, אז זה ישחט לימון, ואחר כך ישים מים. צמנח, סולם מוצב ארסה, סוכר, לימון, מים. אבל זה לא מספיק, זה לא בו טעם. למה? הסחיטה של לימון על הסוכר צפה למעלה. לא נבלע הכל בתוך הסוכר, אז אין בזה שום טעם. לא רק שבו משקע בעל האוכל. אמרנו כבר, משקע בעל האוכל, שנבלע כולו בתוך האוכל. החולה ביום שבת חייב מן התורה. חולה צאן, בקר, חולב אותם, חייב. למה? זה דומה לדש. הוא מוציא את החלב, שזה אוכל, והבהמה זה פסולת. אתה אוכל את הבהמה, אתה אוכל את החלב שלה. זה כמו דש. ככה אתה אומר הרמב"ם.
מי שחולה ביום שבת, חייב משום מפרק שוטת תולדת דדש. זה דדש. כן, אסור לחלו ביום שבת. מה עושים אותם שיש להם בחר וצון? לא לחלו אותם 24 שעות, לא יכולים. יחילו. ויסיק להם החלב. מה עושים? יתיר מרן עד ידי גוי. להביא גוי לחלו. למה? צעב על החיים דורייתא. וצעב. וגוי שיחלו. אמרה לגוי שיבוד, זה דרבנן. דורייתא דוחי דרבנן. זה כתב מרן בשולחן ערוך. מביאים גוי וחולים את הפרה והעוז והצאן. אם לא, עושה בידיים יהודי, עושה את זה, חייב מהתורה. זה אסור. זוכר אני פעם, כשהייתי בתל אביב, יש יותר שיעור. ישיבת בשעון בר יוחאי. הייתי רוצה שיעור כל שבת. היה בא אחד, שומע שיעור בסדר. דמדתי. אחרי שעלית מנחה וערבית, הכל בסדר. בא בשיעור, אמר לי, זה יש לו צון. ביום שבת, הוא חליף אותם בידיו. פלאתי, קראתי אותו, איך אתה עושה דבר כזה? זה אסור. אסור מהתורה. תביא גוי. הוא אומר, אין פה מסביבה גוי. אין, אז מי שתעשה לסוף התורה, תמכור את התורה שלך. או שביא גוי, או תמכור אותם. אני אעבר ראשו. ביום שבת, חלב. לא שמע לי. חלב את הצון. פעם שנייה, עוד פעם בא לחלוב, ביום ראשון, בא לחלוב, יש שם נחש, נשך אותו. לקחו אותו לבית חולים. ביום שבת, לא בא. שאלתי, מה שלו, מה קרה? ונשך אותו נחש, ויש לו. הוא בא לשאול, פרס גדר, שחרר לו נחש. לקחו אותו לבית חולים. אחר כך עשה בתשובה. בקש מחילה, מה מחילה? תעבר על התורה. כן, ישבנו, בגדנו, גזלנו, בחר את הצון, נותר מהם. אבל יש הרבה משקים שיש להם גושי שבת, מיוחד לעשות דבר כזה. היום יש טכניקה חדשה. מה? יש מכונה מתלבשת על דדי הבהמה, מתלבשת עליה, ומתחילה לחלוב. הבהמה עשה מוכנה מערב שבת. מלבישים את הבהמה, את הבקר או הצאן, והיא מתחילה לפעול, והיא לוחצת וחולבת. זה מותר. כיוון שהיא, הבהמה עושה את זה. שעון שבת, מפעילים אותו. בשעה 10 בבוקר צריך לחלוב. אז מפעילים את זה, זה לשעה 10. ובאה בשעה 10, תקף נח השמל, מתלבשת המכונה הזאת בדדי הבהמה, וחלבת אותה. זה מותר. הביאו את זה משקים דתיים, כולם הביאו את זה בשפעי רצון. אז אין בעיה. אם אין גוי, בעצם כל הגויים גם כן יש מושר. באדם, אומר ירושלמי, פרק כלל גדול, קולף שום או בצל, חיה משום דש. דש מפריד אוכל מהקליפה שלו. גם זה קליפה של השום. הוא רוצה לאכול את השום, או לערב אותו עם סלט. אז זה קולף, זה דש. אבל, ותהיו זאת נחמתנו. הרבה פעמים צריכים לקלף. בצל או שום, כותב הרשב"א ענה בשלום, בתשובותיו, חלק ד', סימן ע',
הנמל, כשהוא שוחט אותם, עדת, מקלף אותם, עדת, יאכל אותם אחרי כמה שעות. אבל מה עושה בשביל לאכול לאלתר? מותר. כמו שעושה לאכול את זה מיד, אז זה מותר. כמו הרשב"א כתב ספר התרומה, רבנו ברוך, בעל התוספות, כתב שמותר. גם ספר המצוות של רבי משה מקוצי, פסק שמותר. ומרן בית יוסף, פסק שמותר. לכן ככה לך, אם רוצה לשים מעט מרצל בתוך סלט, או איזה שום בתוך סלט, יש אנשים אוהבים את זה. אז רוצה לקלף, מותר. יקלף את זה, וישים את זה בתוך הסלט. זה מותר. דש נקרא כשהוא עושה את זה לזמן. כמו שקולף את החטים, מיד אוכל את החטים, הוא עושה את זה להכין את זה בשביל שיוכל לטחון אותם. אחרי יום טחון אותם. שוהה זמן. בשביל עשה זמן זה דוטו. לא נוכל שמו דש. זה מותר. כפי שעושה את זה לאלתר, מותר. כמו זה יש, מלאכת בורר. גם כן יש הבדל. בורר, אחד ממלאכות של התורה, עשוי לברור או פסולת בתוך האוכל. יש לך דבר מעורב בו פסולת עם האוכל, אסור לך להוציא את הפסולת. זה בורר. בורר חיה משהו בורר. מהתורה. לכן, אם אפשר, סלחת לימון בתוך סלט. ירד גרענים של הלימון בפנים. אסור לך לקחת גרענים. תשאיר אותם. תאכל את הסלט, תבדיל אותם ותאכל, תשאיר את הגרענים בפנים. או, יש לך גרענים. לפצח גרעינים. בגרעין יש איזה קליפה או איזה אבן. ולא נעים לך, מה? אתה תאכל את הגרעינים. ואת האבן תשאיר. אם אתה רוצה את האבן, זורק אותה, זה בורר. בורר פסולת בתוך האוכל, זה אסור. זה חיה מהתורה. לא מדרבנן. אלא מה עושה? בורר אוכל בתוך פסולת. רואה את האוכל, אפילו שיש שם בעולם עם פסולת, תיקח את האוכל, תשאיר את הפסולת. בורר אוכל בתוך פסולת, מותר. אבל, במה דברים אמורים, שהוא בורר על מנת לאכול לאלתר, מיד. אבל הם בורר, וכין, בשביל סעודה שלישית. בבוקר, בכין זה סעודה שלישית. זה חיה מהתורה. בורר, זה קשור בורר. לא אכפת שזה אוכל בתוך פסולת. לא תראו אוכל בתוך פסולת, רק כשעושה זה לאלתר. משם למד הרשב"א, שגם סחיטה, אם זה לאלתר מותר. תינוק, תינוקות, מכינים אותם, בננה, קצת שופכים. סוחטים על זה תפוז או כזה, תפוזים. זה, לוקחים בכפית של המזלג, מזלג או כפית, ומועכים אותה, זה ילד קטן. אז רוצים שיהיה קל לו לאכול את זה, עושים אותה, מועכים אותה, עד שנעשית כמו דייסה. עכשיו אחד זה מעט מיס תפוזים, והילד אוכל את זה דענתו. לפי דעת הרשב"א, לא לעשות את זה רק כשהילד התינוק כבר מתעורר. רוצה לאכול, אז מתאים לו, עושים לו את זה. הבננה הזאת, מאכים אותה, כן, ושמים קצת מעט מיס תפוזים כדי שיתרכך, ויתן לו לאכול. זה לאלתר. כל שעושה את זה לאלתר מותר. חזון איש אוסר וצועק עד שמיים. הוא אומר, לא, זה עוון, זה סחיטה, זה סחיטה. לא צודק.
חולק על הרשבה, בלי טעם, בלי ריח. לנו יש הרשבה, זה גאול עולם. מרן לא זד מדברה להבין לסבול. מרן פסק עם הרשבה. כמו שעושה לאלתר, מותר. וגם פה, אם עושה את מסדר את הבננה הזאת, כדי שזקן הילד יאכל. מה יש לזה? זה מותר. זה יודעת מרן. ילדים של אשכנזים ששומעים לחזני, ישמעו לו. אולי הפה שלהם יותר גדול. ויודעים לאכול ככה בננות. זה מסכן תינוק קטן. מה להכביד עליו? סוחטים אותו, מאכים את הבננה, ומצבים תפוזים. מסתפוזים, שיתרקח מעט, שיוכל לאכול. מה, גם הילדים צריכים לסבול בשביל החמרות שלהם? נעשו לי כמו מה הרשבה. הרשבה היה גאון עולם, לא היה כמוהו. לכן הלכה ככה, כמו הרשבה. היה רב גדול אחד, קראו לו רבי יוסף טייצק, בזמנו של מרן, רבו של מהרשד"ם. אחרי שנפטר, סיפרה אשתו, 40 שנה לא ישן על מיטה. היה יושב בלילה, רוצה לשבת, לומד, אז היה יושב, והספר בידו, ולמד כל הלילה. אבל לפעמים, חוטפת אותו שינה. מה עשה? שם שני ספלים של מים קרים, שרוצה לישון, תובל את הרגליים שלו בתחביים קרים, קופץ. ואז הולכת לו השינה. כך היו ממיתים עצמם על התורה. איש כי ימות באוהל, ממית עצמם בעולה של תורה. שהיה מארץ, רבי יוסף טייצק, מעיד עליו תלמידו, מהרשד"ם, כל פעם שרואה ספרת הרשב"א, הוא מדיש שקול בעיניי כמו רוב הפוסקים. ככה היה מחשיב לדעת הרשב"א. יבוא אחד אחרון לחלוק את הרשב"א. מי ישמע לו? רק כמובן הוראות מרן, ברוך השם, כוחד יתרה עדיף. דעת מרן מתחשב, אומרת, צורך הבריות, לעשות חמרות חמרות וניסו. וחמרה בלי טעם בלי ריח. אני אמרתי בשבוע שעבר, אם בישול אחר בישול, מלאכת לבשל, דבר שהוא מבושל, אין בו איסור של בישול. אין בישול אחר בישול. זה לא פועל בו מחדש, דבר שכבר מבושל. דבר שהוא לא מבושל, אסור. יש משנה, שבת, ואני אפרש אותה. הלפס והכדרה, שיעבירה על מרות חין, לא ייתן לתוכם תבנין, אבל נותן הוא לתוך הקערה או לתוך תמאוי. הפירוש המשנה הזאת. הפס זה סיר, סיר גדול. כדרה זה כדרה, שבשלים בה. והאווירן מרותחים, הוציאו אותם מעל האש. ועדיין הם חמים מאוד, חמים. האווירן באמת הם רותחים. עשו לתוכם, נותן לתוכם תבנין. הוא ראה צבע של לא נמדתי, עושה שמעת כורכום, יבוא צבע יפה. שימו, הוא עושה פלפל, יהיה טעים. כך רוצה להכין, אסור. למה? לא בשביל שיהיה צבע, אין צבע באוכלים. אבל אתה עושה, מבשל אותם. הכורכום הזה לא מבושל. שם אותו בתוך הגדרה, והגדרה נותחת. יש לה כוח בישול. נקרא שמו כלי ראשון, כלי שמונח על האש, קוראים אותו כלי ראשון. זה, אתה שם בתוכו, זה מבשל. אז מה אני אעשה? נושא לה שישים בקורקום, תגיד, מותר לך. מתי? תשפוך קודם כל בתוך הצלחת. את המרק, האוכל, תשפוך בתוך הצלחת. הצלחת זה כלי שני. כלי שני לא מבשל. כן, תיקח כורכום, תשים, מותר. הוא חסר מלח מעט. אתה
אתה רוצה לשים מלח? קח מלח, תשים בכלי שני. כדי לשחות זה מבשל. כלי שני לא מבשל. קח, כבדו רבותינו. הלכה שכתובה במשנה. לכן, נגיד ביום שישי בשל אורז. בשל, בושה לגמרי. אבל הוא לא רוצה לאכול, לא מעוניין. משאיר אותו בשביל סעודה של יום שבת. אבל מתי שם אותו במקרר, וזה יתקרר. מה יאכל אורז קר, טעם מדורח. אז מה יעשה? אבל יש לו על האש, יש לו מרק, בשל מרק. הוא רוצה לשים את האורז תוך צלחת, וישפוך עליו מהמרק החם. מותר. למה מותר? זה אה בשול חבישול. זה כבר מבושל. אבל הוא תשפוך מהסיר עצמו. זה יערוי נקרא שמו. זה חמור. זה לא דומה לכלי שני. אבל אחי מותר. למה מותר? שזה מבושל. דבר שהוא מבושל, אין עליו עוד בישול. אתה שופך עליו מים רותחים, מרק רותח, מותר. ואף מי שהוא מתכוון להחמם את האורז, אין בכך כאילו, זה מותר. עוד גם כן, אדם היום יש נפוץ, פלטה של שבת. פלטה הזאת, מנהים אותה, דולק את כל הזמן, רוצה לחמם איזה דבר, יש לו דגים לחמם, יש לו אורז, שם את זה עליו, מתחמם מעט, מותר, אין בזה איסור. הפלטה של שבת, אבל גז או פטליה של נפט, אסור. שמה יש חשש שיגביע את הפטליה של גז או של הפטליה, שמה אסור. אבל פלטה, אי אפשר להגביע אותה. יש לה מידת חום קבוע. לכן, מותר לחמם אותה על פלטה. דבר שהוא מושל. אבל דבר לא מושל, אסור. יש לו מים, אפשר לחמם אותם. שם אותם על פלטה של שבת, יכול להגיע לחום של 40 מעלות. זה כבר בישול. זה אסור. מה שיותנו, יותנו רק כשזה דבר מושל. דבר מושל מותר. יש בעיה גם כן בעניין קפה. קודם נקדים דבר אחד. יש רבנו לעזר במיץ. תמיץ של בנותם. פסק, אף הפי שאין בשורה בשול, דבר שהוא מושל, לא שחבו בישול, יש בישול חרפייה. אם זה דבר אפוי, זה ידרבה, תקף תופס את הבישול. זה אסור. נגיד, אדם יש לו פת לחם יבש. לא יכול לאכול אותו. רוצה לרקח אותו. אז מה עושה? רוצה לשים אותו בתוך סיר של מים, סיר של מרק. מרק חם, הוא מתרקח. אומר, זה כשהוא מבשל, זה אסור. בישול לך בישול, אבל זה לא מבושל, זה רק אפוי. חולק עליו, רבינו אבי עזרי. אומר, לא, אין הבדל. כמו שהיה בישול לך בישול, אין בישול לך רפייה. זה אפוי, זה למחה מותר. מרן, הסכים כמו ויעזרי להתיר. הסכים להתיר. כוחה ליתרה. מורם, החמיר. כמו הרבה יותר במיץ. מרן יש לו כוחה ליתרה עליו שלו. הסכים, ראה שזה נכון. כמו בן עזר במיץ. כמו השני. רביה, רבי ויעזרי. פסק שזה מותר. לכן, אם יש לו, כמו שאמרתי, לחם, יבש,
שרפיתה, תשאר יומיים, תהיה כמו עץ. אי אפשר לאכול אותה, נכון? יש פיתה של עיראקים, כן? ואחרי יומיים, אי אפשר לאכול אותה. תשימו אותה בתוך מרק, שם, שם לו, תקה מתרכך, תאכל את זה, ותעמוק סמחים דלבש. כן? אז לדעת מרן, מותר. ביום שבת לעשות דבר כזה. כותב ביהודה עייש, ספר מתי יהודה, כך מנהגנו, להקל לך את האלה. בערה, מה? מחמיר. אשכנזים מחמירים. מחמירים, מחמירים. מה נעשה להם? אנחנו קבענו הוראות מרן. כוחה די תירה עדיף. עכשיו נבוא על עניין קפה. קפה הזאת, איך עושים אותה? היא גדלה באילן, כמו פולים, פולים קטנים. כשהוציאו אותה מהאילן, מכניסים אותם לתנור, קולים אותם. נקלה. אחרי שקולים אותם, אחר כך טוחנים אותם, זה אבקת הקפה שלנו. קודם תהיה מהאילן, זה עץ. ואחר כך, אחרי שתהיים אותם בתנור, טוחנים אותם. אחר כך הביאים לנו אבקת קפה. אז זה נקרא שמו קליה. לא אפייה, וכל אפייה, קליה. קלוי בתנור. כותב רבנו משה בן חביב. היה עבדים בירושלים לפני 300 שנה. כותב, אין הפרש בין בשול אחר אפייה ובין בשול אחר קליה. כמו ששמה מותר דעת מרן, גם זה מותר לדעת מרן. לכן מותר לשים כפית שתיים בתוך כוס ולפתוח את הברז של מחם שזה רותח מנחל האש, לשפוך את המים בתוך הקפה. אז זה מתבשל, אבל בשול אחר קנייה אין דבר. זה דעת מרן, דעת מרן בן חביב. הסכים איתו הבדיל של חברון באותו הזמן, רבי אברהם יצחקי, היה גאון, יש לו ספר זרע אברהם. גם כן הוא פסק שמותר. בספר גנת ורדים היה מהסס בדבר הזה. ספר מתי יהודה אמר רוב הפוסקים מתירים, מה אני אחוש לגנות ורדים? עקר כמו רבי משה בן חביב רבי אברהם יצחקי. הסכים איתם רבי יהודה עייש. וככה הלכה למעשה, שמותר לשים כפית או שניים קפה, ועליהם פותח את הברז של המחם, יורד עליו, זה יערוי לגלל שמו. זה מבשל, אבל כבר שזה קלוי כבר. בשור אחר קנייה. זה מותר. איך הדעת, יש הרבה הלכות של שבת, שונים במחלוקת. אבל העיקר, כפי שקבלנו מהראות מרן. מה שאומר מרן, עושים. לכו אל יוסף, ביוסף קרו. אשר אומר לכם, תעשו. מה שאומר מרן. כלי שני, אמרנו, לא מבשל. מה זה כלי שני? המים החמים שבתוך הכוס. או מרק שבתוך הצלחת. זה כלי שני. לכן, אם תשים בתוכו קורקום או פלפל, מותר. למה, זה כלי שני. כלי שני לא מבשל. לכן, אם אדם יש לו כוס קפה, וזה חם, חם מאוד. הוא צריך לקרר אותו. יש לו במקרר חלב, חלב קר. והחלב לא מבושל. זה לא... יש חלב מפוסטר, יש חלב לא מפוסטר. כך חלב רגיל. הוא צריך לקרר אותו, שם את החלב מעט על הקפה, לקרר אותו. מותר. ראה מותר,
לחמם את החלב, מבשל אותו. לא, זה כלי שני, כלי שני לא מבשל. ידעת מרן, הרמה מחמיר. לא, אפילו כלי שני. אם זה נחווה את היד ממנו, לא. הוא מחמיר. לכן יש שני מסכנים, אשכנזים, שני בעיה. עושים לשתות קפה בשבת, לא יכולים לשתות. צריך לחצות דרך אחרת. מה הם עושים? שופכים את המים החמים בתוך כוס. ואחר כך שמים בכוס אחר ריק קפה. ואחר כך לוקחים את הכוס, שופכים לתוך הכוס השני שהוא ריק, ואז נעשה מותר. זה לא כולם מתירים. זה חלק האלה שמיושרים מתירים. הרוב שלהם חולקים, עובדי אסור. גם חזון איש, מחמיר, כדרכו בקודש. חומרות. אנחנו ברוך השם, לא זקוקים לחומרות האלה. יש לנו דעת מרן, יש לנו אב זקן, יש לנו דעת מרן. הוא כותב בפירוש שזה בישול אחר קנייה, כמו בישול אחר אפייה. יעוניק שבת, קראת השבת עוניק. לא תצבח, תצבח, תצבח חמורות. זה אסור, וזה אסור, וזה אסור. מה שאומר, די לנו מה שאסור בפוסקים הראשונים. מה שכתב מרן, עפיו יסיעו ועפיו יבואו. העקר כמו שכתב מרן. לכן אנחנו נוהגים, עושים קפה, כמו שאמרת. שמים בתוך כוס קפה, פותחים את הברז של המחם, שיורד עליו מים חמים, זה נעשה קפה. עושה בתוך, לכן עושים גם סוכר, זה מבושל. הסוכר זה כמו מיץ, עושה בקנים כאלה, מבושלים אותו. אז כל סוכר זה מבושל. אין בשול אחד בשול. אז עושים כפית סוכר, וכפית קפה. ועל זה מים רוצחים מהמחם, מותר. למה? אין בשול אחד בשול. בפרשת השבוע, שופטים ושוטרים, אתן לך בכל שעריך, לא תתנה משפט, לא תכיר פנים, ולא תקח שוחד. לא תקח שוחד, כי השוחד יעבר פני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדיקים? איזה צדיק לוקח שוחד? בגלל שמו צדיק? זה לוקח שוחד. איך יהיה צדיק? בספר כוח שור, זה גאון לפני 200 שנה. שמו רבי יעקב שור. זה רבי יעקב, מספר מעשה מה שקרה איתו. מספר מה שקרה איתו. באו שני אנשים עשירים, דיין אסלאם. יש להם תשיעות אחד על השני. טוב, שמעו הדיינים. את הטענות שלהם, אחר כך הרב היה דעתו שראובן זכאי, ושמעון חייב. חבריו חלקו עליו, שני התלמידים חלקו עליו. לא, שמעון זכאי, ראובן חייב. והוא מביא ראיות, והם דוחים אותם, מביאים ראיות אחרות. טוב, אמר להם, נדחה, כבר שעדיין לא השתבנו, תחיל, זה למחר. מה מחר? במקום שהיה סובר של ראובן זכאי, נהפך לבו. שמעון זכאי. ספרי על עצמו. שמעון אמרת ככה. לא יודע. הוא התחלף, ספרי על עצמו. למה התחלף דעתו? מה קרה? דחה עוד יום. קצת מסגדים, מחר. הוא בא הביתה, לובש את המעיל שלו, עושה בתוך המעיל דינר זהב. מאיפה שדינר זהב? מתברר
כי זה שמעון ראה שהרב נגדו, הלך, שם בתוך המעי שלו, נהיה לזהב. הוא לא ידע, לא הרגיש. אבל קבל שוחד. שוחד בלי ידיעתו. לכן השתנה דעתו. החליף דעתו. אבל גם אם הוא לחזה, מזלי חזה. לכן השתבש דעתו. כעס מאוד. הוציא את הדירר, וזק זה מפעליו. שוב עיינו בדבר, וזכירו כולה כמו הרב. שלווה זכאי, שמעון לא זכאי. תראה איפה עד בו שוחד. הוא לא ידע שיש שוחד. לא ידע שיש כסף, ידע שום דבר. ההוא נבל, הכניס לו בתוך המעי שלו כסף. זה שמו שוחד. ויסלב דברי צדיקים. זה צדיק. הוא לא לקח שוחד. אבל השוחד מטעה אותו. צריך כמה לזהר מהשוחד. יש גברה בכתובו דף קופה. כמה צדיקים שנזהרו בשביל לעבור לזה. דעת של שוחד. מעט כבוד. מעט דבור טוב. כן, אפילו אחר. השוחד יעביר. צריך הרבה לזהר. כמו, טוב, זה שייך לדיינים. אבל לכל אדם פרטי יש לו גם כדבר כזה. מה? יש לאדם שני יצרי טוב, שני בעלי דינים, יצר הטוב, יצר הרע. יצר הרע, אומר לו, בשביל אותו לעבירות. בא שלמה המלך, לומד אותנו. טוב ילד, משכיל וחכם, ומלך זכן וכסיל. מי זה ילד משכיל וחכם? יצר הטוב. מלך זכן וכסיל? זה יסר הרע. למה זה ילד? יסר הטוב לא בא לאדם, רק כשיהיה בגיל 13, בר מצווה. כשנולד, יש רק יסר הרע. לפתח נתרבס. יוסף פתח ביתן אמו, יסר הרע מזווק לו. יסר הטוב לא בא. הוא יבוא לו רק אחרי שיליח תפל מין. אז יבוא. ביתיים יצר הרע, קנה שביתה שם. כל זה מבלבל אותו. יש ילדים שחובבים, זה יצר הרע. יצר הטוב האלה אין להם. רבי יהונתן הפסיס עליו שלום. הוא דבר על זה. הביא את דברי רבותינו, שיצר הרע בתקף בשחר נעוריו של הילד. ובר מצווה בא יצר הטוב. היה אחד חריף, נצא לבחון אותו. הרב יונתן, אז אתה כשהיה בא אליך יסר הרע. איך עשית? מה עשית? לא היה לך יסר הטוב. אז מה עשית? אבל תשמע, יש דין בגמרא. אסור לשמוע דברי בעל דין לפני בעל דין חברו. שמוע בין אחיכם ושוטר צדק. כשהיה אלי, לא תשתוק. אל תדבר איתי, אז שיבוא יצר הטוב, תדבר מה שאתה רוצה. לכן השתקתי אותו, בזה ניצחתי אותו. עכשיו בא שהוא יצר הטוב, שמע בין אחיכם שאתה רוצה את זה. זו התשובה של הרב. זה הרבה מן האמת יש בזה. אדם יכול להיות שופט, שופט, דן, יצר רע, מבלבל, תעשה. בא יצר הטוב אומר לו, לא, תשמע לו. בא שלמה המלך אומר, תקשיב טוב. טוב ילד מסכן וחכם, ממלך זקן ופתיל. תשמע לי יצר הטוב. אבל תשמע לי יצר הרע. למה זה מסכן? יצר הטוב, והוא מלך. יצר הרע עושה עבירות, משלם לו מזומנים. שקר אחד, קבל כסף, תרוויח כסף. מלך, יש לו הרבה כסף. ישר הטוב מסכן. אבל תעשה מצוות, אבל אני, הנה, תופרן, אני נשלם לך. בעולם הבא תקבל. בעולם הבא, עד שעולם הבא. אחרי 120 שנה. זה מסכן. כן. אבל הוא חכם.
של הטוב, נהיגותו לחוכמה. ושל הרע, כסיל, טפש. הוא רוצה לטפש אותך גם כן. תזהר ממנו. טוב ילד, מסכן וחכם, ומלך תקן אותי. זה גם כן, אז יש לו כל אדם, יש שופט. יש לו טענות. יצא הרע, תעשה כך, תרוויח, תעשה, ויש לו טוב, ולא, לא, אתה שמע לו, אתה תשמע לתורה, תכבש אחד בעולם הבא. הוא שומע שני צדדים. אל תקח שוחד. תזהר. יצא הרע, תקח לך שוחד. משלם לך מזומנים, פה. תדבר שקר, תרוויח כסף. כן, אל תשמע לו. לא תקח שוחד. תלך ישר. שמע לקדוש ברוך הוא, מה צבע אותנו, חוקותיו, משפטיו. לכן צריכים בימים האלה, ימי אלול, לכל אחד ואחד להשתדל, להתחזק בתורה, להתחזק למצוות, מעשים טובים. כשניצב אדם ביום הדין, לא שנה, זה יום הדין, היום הרת עולם, היום העמיד במשפט כל ישראל העולם. זה יום ראש השנה. כשאדם נסע ביום הדין, מראים לו מה שהוא עשה, מה שטוב עשה, מה שלא טוב עשה. מראים לו הכל. בני האדם עוברים לפניו כבני מירון. בני מירון זה כביש צר, לא יכול לעבור יותר מאדם אחד. שניים ואחד לא יכולים לעבור. למדת תהום. לכם הולך לעבור זה אחר זה. כל באי העולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כמו בני מירון. אחד אחר השני. והכל זכרים בזכירה אחת. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. אבל כפי שהם הולכים אחד אחר השני, הוא סוכר אותם בזכירה אחת. יודע כל אחד ואחד מה שמגיע לו. כל אחד ואחד מה עשה, מה שמגיע לו. אשרה משעשה דברים טובים, עשה מצוות, מעשים טובים, והתורה כנגד כולם. למעלה, נבראים מלאכים. המצוות שאדם עושה, כל העושה עם מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. למעלה נוצר מלאך, שהוא מלמד עליו סנגוריה. כל הזמן. מי שעושה עבירה, נוצר ממנו מלאך חבלה, שהוא מקטרק עליו. אז הם מצבים, אלה מאמינים, אלה מסמיעים. אלה אומרים עליו זכות, אלה דברים חובה. האיש הזה מסכן, בין הפטיש ובין הסדן. מה המצב שלו? קשה מאוד לדעת. יכול להיות שיהיה חס ושלום, יחטה המאזניים, נעשה את החובה. לכן מה עליו לעשות? עליו לעשות, שלא לוקח, אדם שיש לו משפט, מה הוא עושה? מחפש עורך דין, אחסן עורך דין. לא אכפת על כסף, לא כמה אתה רוצה. יש עורך דין, בכיח, נבון, אפילו בית המשפט פתח אותו בכבוד. יש ככה, תרצו, צחקים עליו. תחיל לדבר, תשתוק גיא, גמרנו. לא כל עורך דין יש לו כבוד לסדר בית המשפט. תראו בידיעה שלו, יש לו אופק רחב, יודע על כל הסעיפים בעל פה. לא יכולים להשתיק אותו. צריך להגיד כל הטענה שלו. אז מי זה עורך דין הכי טוב שיש לנו, שיכול להעמיד עליו סנגוריה? תלמוד תורה כנגד כולם. אם מלאך טוב, חזק, גבור, בעל ידע, כמו זה שנוצר מהתורה. אז כשלומד תורה, נורא מלאך כזה. כשבא נסב, עלה את הקדוש ברוך הוא, מתחיל איזה דלפון אחד, מהמלאכי החבלה לדבר. סוק! הסוף! בפניי אתה מדבר? אין לך שום ידיעה, מה אתה? חתיכת מוסטמה. משתיק אותו.
הטוב בסרטן, אין נתן עלינו. עומד די המלאך, מדבר בטוב טעם, לפני הקדוש ברוך הוא, משהו עולם, זה הנמות שלו, כך דקת הרבים, כך גדיל תורה, מדבר. טוב, יאללה, כתוב טוב בספר חיים. גדולה תורה, את החיים נעשיה. בעולם הזה, בעולם הבא. וכתוב, לעולם השם, דבר לך נצא בשמיים, לדור ודור, הכך נקוקד לך בתעמוד, למשפטיך עבדו היום, לכל עבדיך. לולי תורתך שעה שבועי, אז עבדתי בעוני. תראה, אחד אחר השני, למשפטיך עבדו היום, זה ראש שאלה. אחר כך, מי הם מציל אותי? תורה שלך. תורה שלך. אין כמו התורה. ישתדל אדם למצוא מתחת הארץ, נמצא הפנאי ללמוד, מה שיכול ללמוד. יש אדם יודע ללמוד שחנרו, יש אדם גמרא, מה יודע ללמוד? תורה, הכל תורה של הקדוש ברוך הוא. לכן לומד תורה בשלב ושלח ערכו, בטוח הוא שינצח, שיצא לחיים טובים ושלום. הקדוש ברוך הוא יכתוב אותו בספר החיים והשלום. כן? לכן, לכו בני שמעולי, לדעת השם ולמדכם, לדעתכם עצה טובה, שומע לעצה חכם, חושב עליכם בכם הטוב, תכתבו ותחתמו בספר חיים טובים. אתם וכו משפחתכם, מעליכם בשרות טובות, בשעות ונחמות. אמן ואמן. תזכו לשנים רבות, נעמוד שכתובות. אמן. תודה רבה. תודה רבה.